שאני חופר. כתבה ריקי זקן. כשאני חופר בחול, אני רק חופר. לא מעניין אותי משהו אחר, כי אני חופר. חופר עם כף וכפותיים, חופר עמוק עד שמוצא מים. ואז אני חופר תעלות ובודק שכל הדלתות שחפרתי פתוחות. מחכה שיעברו שם המים, בינתיים מגניב מבט לים ולשמיים, בינתיים מוסיף חומה ושני ערים, וגם שם המים עוברים. כשאני חופר בחול, אני רק חופר, לא מעניין אותי משהו אחר, כי אני חופר. אם אתה רוצה, אתה יכול לבוא לחפור לידי, עד שבתוך התעלות ידך תפגוש את ידי. שיר הגשם, כתבה ריקי זקן. זה היה ממש כבר אמצע הלילה, נפלתי אל תוך שינה מתוקה, ופתאום הוא בא, דפק חזק, הוא דפק על החלונות, והרגשתי כאילו הבית רעד. הוא בא להעיר אותי, הוא צחק להתעורר, וקמתי מהר. ראיתי אורות בשמיים, יפים, אין כמותם. ראיתי גשם חזק, נפלו המון מים, מתוקים, אין כמותם. שרתי מהר את שיר הגשם, שלא ייגמר. כי חיכיתי, אמרתי, חיכיתי יום ועוד יום. שאלתי, נו, אולי היום? אמרו, אל תדאג, הוא יגיע, וזה יהיה במפתיע. ואני חיכיתי ללא הרף, אני שמח ושר מהר את שיר הגשם שלא ייגמר. אורות בשמיים, יפים, אין כמותם. נופלים המון מים, מתוקים, אין כמותם. ואני, שחיכיתי. מים משמיים, כתבה ריקי זקן. כך פתאום נפתחו ארובות השמיים, ירדו הרבה טיפות מים, ככה פתאום מן השמיים. טיפותיים משמיים, ומה קרה לנעליים? הם הפכו למגפיים. טיפותיים גולשות, טיפותיים מחליקות, בין עלי כותרת, בין צמרת, טיפותיים יורדות. טיפותיים על עלי חיים, מים ועוד מים, נפתחו ארובות השמיים.
ככה פתאום הגשם בא לומר שלום. אל השמש, כתבה ריקי זקן. רות צועדת אל השמש. יש לה מסלול ידוע מראש, מסומן בקו דק שקוף ודמיוני, שרק רות יכולה לראות. אף פעם היא לא משאירה עקבות. רות צועדת אל השמש כל יום, מגיעה עד השמש לומר לה שלום. לומר שיהיה כל טוב, ומבטיחה מחר לשוב. רות צועדת אל השמש, טובה אליה הדרך, צועדת בצעדים קטנים, ולאחור אינה מסובבת את הפנים. את השמש מנשקת, אם השמש משתובבת, וחוזרת. יש לה מסלול ידוע מראש, מסומן בקו דק שקוף ודמיוני, שרק רות יכולה לראות. והיא חוזרת, מאושרת, כל יום רות צועדת אל השמש. חורף בפתח, כתבה ריקי זקן. שמש במרום זורחת, מהחורף היא שוכחת, שרה במרכז השמיים, וכולנו מוחאים כפיים. שמש במרום שומרת על מקומה בשמי התכלת, ציפורים עפות, קרניים חמימות תופסות. שמש יקרה, לא אוהבת הקרה, אך החורף בפתח, מבשר לה כל פרח. שמש במרום בורחת, רוח באה, משמחת, נשבר הענן, החורף הגיע לכאן. ילדת החורף, כתבה ריקי זקן. ביום גשור בכפר התעוררה מיתר, נמתחה חזור ומתח, הציצה אל ענן, שאלה מדוע כך, מדוע שכח הגשם שהבטיח למיתר שיגיע רק מחר. והענן כעת בחלונה נשבר, היום גשום וקר, ענן אפור החליף ענן לבן וישן. יוצאת מיתר אל הקור, מתקרבת אל ענן אפור, שואלת מיתר ענן אפור, איכן מסתתר הענן הלבן כאשר הוא מגיע לאזור? ואם הוא נוסע אל ארץ זרה, גם אני רוצה לשם, אומרת מיתר. שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, האם ארץ העננים הלבנים מסתתרת מאחורי הער? שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן הענן אפור למיתר, מדוע היום
הגעת לכפר. זה לא יפה להגיע ככה פתאום בלי להודיע. וספר ענן אפור למיתר, האם לדלג מארץ ענן אפור לארץ ענן לבן? האם זה אפשר? ענן אפור נרגע, עצר את המטר. חייך ענן אפור אל מיתר. נכון אמר הגשם, הגיע לכפר. הגיע הגשם אל ההר. פרחים נמלאו צמא, וניצנים ביקשו לצמח. האדמה ביקשה בנימוס שיגיע הגשם ללא כל היסוס. אמרה האדמה, כי רק גשם ירווה צמאונה. ושיבולת בשדה התחננה, עצים ביקשו, צמרת רעננה. ביקש ענן אפור ממיתר, בבקשה גלי שמחה, כי רק בחורף יש צמיחה. הגשם מחלחל, מחולל בשמחה, אין ארץ לעננים הלבנים, אמר במבוכה. מיתר אל ענן אפור חיכה, תודה ענן אפור, אמרה מיתר, ניפגש כאן גם מחר, עד שתאמר שהחורף נגמר. איש עם כלב, כתבה ריקי זקן. שדה של עננים בשמיים, ואיש עם כלב יוצאים לטיול בשניים. והשחר מפציע, השמש בקרוב תגיע. האיש חולמני מביט בשדה של עננים, וכלבו קופץ שמח, צועד צמוד לאיש ולא בורח. השחר נפרד מהירח, הכלב עובר משיח אל שיח, מרחרח. ואיש חולמני מבקר בשדה של עננים, מענן לענן מדלג ומבין, אין סוף לעננים. וכשאלו יתפזרו, יבואו אחרים. אין סוף לשמיים, אין סוף לעננים. דוב מחפש אור, כתבה ריקי זקן. דוב הגיע לביתי, הוא רכה ברגליו ונכנס בצעדים כבדים. אמרתי, דוב הבעלת, לא כך עושים, לא מבעילים חברים. דוב במבוכה ביקש סליחה, אמר חשוך ביער ואי אפשר לראות דבר. שאל, האם יוכל לקחת מעט אור מכאן אל היער? ואני את היער אוהב במיוחד, אמרתי לדוב, אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. כן, אני את היער אוהב במיוחד, וכולם יודעים שבחושך מסוכן להיות לבד. ואם נעלם מן היער האור וכולם רואים שחור, זה קצת מפחיד, כי יש אויב ויש ידיד,
אם נעלם מן היער האור, נדאג יחד שיחזור. בודו, אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. דוב דאג ולא הרגיש בנוח, יד ביד נתנו זה לזה כוח, צעדנו בשקט כמו ננסים, הגענו ליער עם פנסים. צעקנו לחושך, אנחנו לא פוחדים, הרגשנו גיבורים עם הפנסים. הגענו ליער והיער מואר, רק אצל דוב החושך נשאר. פקח עיניים דוב יקר, הבט, היער מואר, חורש נהדר, מקושט באילנות. פקח עיניים דוב ותוכל לראות. דוב עוצם עיניים, אינו רואה דבר, זה החושך רק אצלו, שלא נגמר. פקח עיניים דוב יקר, היער מואר. עצים ירוקים, לרגליהם סנאים, רצים, באים, צמרות נושקות, לשמיים כחולים, ביניהם משחקים, תוקים ירוקים. דוב שתה קצר, פקח עיניים ואמר, תודה חבר יקר, ביער הזה אני נשאר.